שלום. פחד וחרדה הם מנגנונים שמאפשרים לעצמנו להתגונן כשאנחנו נמצאים בסכנה או במציאות שאנחנו צריכים לשמור על עצמנו. הבעיה מתחילה כשהפחדים והחרדות מתחילים להיות יותר ויותר ויותר. אז אנחנו מגיעים לשלב שזה כבר מתחיל, יכול חס וחלילה לשתק אותנו או למנוע מאיתנו תזוזה בכלל. מי שחווה התקף חרדה יודע איך זה מתחיל. הזיעה בקצות האצבעות, השרירים הנוקשים, היובש בגרון. ומסתבר שמה שגורם הסיבה היותר עיקרית שגורמת להתקפי החרדה זה החרדה מהחרדה. הפחד לקבל עוד פעם התקף. ואז ברגע שמתחילים התסמינים האלה, של הזיעה, או כל אחד שיודע לזהות את זה אצל עצמו, אז הוא נכנס יותר ללחץ ויותר לחרדה, שהנה זה הולך לקרות עוד פעם. לא חייב שזה יקרה עוד פעם. אבל זה שאני אומר את זה, זה כנראה לא מספיק. זה משהו שצריך לגלות אצלך, או אצלך. יש אפשרות לצאת מהמעגל הזה, שכל פעם שמתחיל איזה סימן, אז אנחנו נכנסים אליו יותר. אפשר לבחור אחרת. יש בתוכך או בתוכך את התשובות, את ההבנה שהמציאות כרגע היא המציאות. וזה לא מחייב שהולכת להתפתח לאיזושהי מציאות אחרת הרבה יותר קשה ונוראית. אז בהתקפי חרדה זה נקודות קצת יותר חזקות של פחדים. אבל גם מי שאין לו התקף חרדה, זה גם לא נעים להיות יותר מדי בחרדות. הפחד הוא מנגנון טוב, אבל כשהוא יוצא יותר מדי, הוא הורס לנו. אפשר אחרת. שיהיה בהצלחה.